כשהיינו עוברים עם הפטרול, בתוך הפטרול בקסבה בוסננה, אז כל פלסטיני שהיה רואה אותנו היה ככה מוריד את הראש או תופס איזה פינה, בכל מקרה לא מושך תשומת לב. זה לא מה שאתה רוצה לעשות כשאתה רואה חיילים. אז בחור שקראנו לו פאדי המשוגע, פאדי היה, הייתה לו איזושהי בעיה נפשית, לא יודע, אבל כשהוא היה רואה את הפטרול הוא היה, הוא היה מקלל אותנו בערבית, בעברית, באיזה שפה שהוא לא ידע. מה שהיה קורה, בפעמים הראשונות שפגשנו אותו, אז באמת היו לוקחים אותו וקושרים אותו, שמים אותו בעמדה, מושבים אותו איזה כמה שעות עד שבסוף מישהו היה נותן פקודה לשחרר אותו. זה היה יכול לקחת שעה, זה היה יכול לקחת יותר. בדרך כלל הוא גם היה, הוא היה מחרבן על עצמו בזמן הזה. עכשיו למדנו להכיר אותו ופשוט היינו עוברים שם, הוא היה מקלל אותנו והיינו ממשיכים ללכת כי הבנו שאין, כאילו זה באמת התעללות בבן אדם הזה, זאת אומרת אין לו, הוא לא הולך לעשות פיגוע, הוא פשוט בן אדם, אין לזה שום משמעות לזה שהוא עושה את זה, זה באמת התעללות סתם והוא יעשה את זה גם מחר, גם אם הוא יישב 8 שעות הוא יעשה את זה גם מחר. הסמך מפה שלנו לא עסקים עם הגישה הזאת, ובאחת הפעמים שהיה שם, אז גם כן, זה היה ממש לקראת סוף הקו, כולם כבר ידעו מזה, אז גם כן הוא הושיב אותו, לדעתי הוא הושיב אותו ממש יום שלם שם. זה היה שיא החורף בחברון, הוא הושיב אותו יום שלם, בהתחלה בעמדה, אחר כך העבירו אותו גם לפלוגה, והוא נשאר שם עד הערב, ואז פשוט שחררו אותו בקסבה. כמובן שהוא לא למד את הלקח. כשאני אומר שהסמך מפה ישיר אותו, זה אומר שהוא ישב בפלוגה ליד חדר אוכל, עם פלנלית על העיניים, מין רצועת בד כזאת, ואזוק מאחורי הגב עם זיכרוני פלסטיק.